Paragimel, se deltanios eluha amor, brivia rishona, avaltsmachim shishano, masrin alehem yad, vichen shapasku gishamim ben geshem legeshem, arbaim yom, masrin alehem yad, mipne shihimakas, patsores, beiz yardu, latsmachin, avalo yardu la ilan, vlo latsmachim, laze velaze. Avalo laboros, lashichin v'lamaros, masrin alehen miyad, gimel. V'chein ir shelo yardu aleha gishamim, dechsiv, v'imtarti al ir echas, val ir achas lo amtir, chelka achas timater v'gomer, v'osa ir mis'ana u'masras, v'chol sviv'oseha, mis'anos v'lo masrios. Rabbi Akiva Omer, Masrios velo Misanos, Dalet, Vichein ir sheish ba dever umapoles, O Sahair Misana umasras, Vichos vivosea Misanos velo Masrios. Rabbi Akiva Omer, Masrios velo Misanos, Ezehu dever ir Hamutia Hamish Meos Ragli, Vyats umimena Shlosha Mesim Bishlosha Yamim, Ze Acharze, Harize dever. Pachus mikan in ze dever, hey, al elu masrin bechol makom, al hashidafon v'al hayirakon, al harbe v'al hechasil, v'al chayara'a v'al hecherev, masrin aleha, mipnei shihim makah mehaleches. Vav, maaseh shiyardu zekenim mirushalayim le'areihem, v'gazru sainis al shenirech m'lofi sanur shidafon ועוד גזרו סניס על שאב אכלו זאבים שני סינוקוס בעבר הירדן. רבי יוסי אומר, לא על שאכלו אלא על שנירה. זין, על אלו מסרין בשבוס, על עיר שהקיפו הגויים ונהר, ועל ספין המטרפס בים. רבי יוסי אומר, לעזרה ולא לצעקה, שמעון התימני אומר, אף על הדבר, ולא הודו לו חכמים, חס על כל צרה שלא סבו על הציבור, מסרין עליה, חוץ מרוב גשמים. מעשה שאמרו לו לחוני המעגל, הספלל שירדו גשמים, אמר להם, צאו והכניסו סנורי פסחים, בשביל שלא ימוקו, הספלל ולא ירדו גשמים. מעשה אג עוגה, ואמר בסוחה, ואמר לפניו, ריבונו של עולם, פניך שמו פניהם עליי, שאני כבן בייס לפניך, נשפע אני ושמך הגדול, שאיני זז מכאן עד שתרחם על בניך, הזחילו גשמים מנטפין. אמר, לא כך שאלתי, אלא גשמי ורוס שיחינו ומיירוס, הזחילו לירד בזהב, אמר, לא כך שאלתי, אלא גשמי רצון, ברכה ונדבה, ירדו כסקנן. עד שיצאו ישראל מירושלים להר הבייס מפני הגשמים, באו ואמרו לו, כשם שהספללת עליהם שירדו, כך הספלל שילכו להן. אמר להן, צאו ראו, אם נמחס אבן התויים, שלח לו שמעון בן שטח, אל מעלה חוני אתה, כוזרני עליך נידוי, אבל מה אעשה לך שאתה מסחטה לפני המקום ועושה לך רצונך, כבן שהוא מסחטה על אביו ועושה לו רצונו. ועליך הכסוב אומר, ישמח אביך ואימך, וסגל לילדתך. גמול. וטס. היו מסענין וירדו להם גשמים, קודם הניץ החמה. לא ישלימו, לאחר הניץ החמה ישלימו. רבי אליעזר אומר, קודם חצוס לא ישלימו, לאחר חצוס ישלימו. מעשה שגזרו סניס בלוד, וירדו להם גשמים קודם חצוס, אמר להם רבי טרפון, צאו ואכלו ושסו ועשו יום טוב, ויצאו ואכלו ושסו ועשו יום טוב, ובאו בין 40, וקראו הלל הגדול.